תודה רבה למיכל eh, על הרצאה המעניינת שפותחת אותנו ככה גם לאפיקים החינוכיים eh, לזיהוי הראשון ואת ההרצאה הבאה במושב eh, יציג דוקטור רוני רוזנברג מרצה בכיר בפקולטה למשפטים הקריאה האקדמית אוני, אונו מומחה בתחום המשפט הפלילי המהותי הפילוסופיה של המשפט הפלילי ודיני חוזים את מחקרו הוא ערך בשיתוף עם פרופסור הדר דנסינג רוזנברג מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן. במהלך ההרצאה אנחנו נדון בשאלה מהו האיזון הראוי בין הזכות לחופש הביטוי של מפיץ התמונה לבין הזכות של המצולמת שלא לפגוע באוטונומיה המינית שלה. בהצלחה רוני. אתה יכול... אני החלטתי לא לעשות מצגת כי ראיתי שיש פה הרבה אז כבר בבית החלטתי <laughs> <laughs> אז כבר יש לי סיבה טובה. <coughs> טוב, הה, ההרצאה שלי היא, זה מעניין, כלומר הכנס הביא לפה הרבה דיסציפלינות וההרצאה שלי מתמקדת בפן המשפטי וסוג הטיעון אני חושב הוא קצת נוקט באופן שונה קצת אבל אני עדיין חושב ש... שזה יהיה מעניין, וזה מתחבר גם לנושא הקודם, כי מה שאני רוצה לדבר היום זה על פורנוגרפיית נקם וחופש הביטוי. קודם כל, מה זו פורנוגרפיית נקם מבחינת התופעה? אז מדובר בגדול בפרסום סרטוני מין או תמונות עירום באופן כללי, שלא בהסכמת הקורבן. ומדובר בתופעה... מאוד מאוד רווחת בעולם, בארצות הברית, למשל בפסיקות של בתי המשפט העליון בארצות הברית במדינות השונות כינו את זה מגפה, זאת אומרת בערך עשרה מיליון אמריקאים, נכון לשנת 2019, עשרה מיליון אמריקאים נפגעו מפורנוגרפית נקם, או מממש כאלה שפרסמו את התמונה שלהם, או שאיימו עליהם שיפרסמו את התמונה, וזה גם כן פגיעה מאוד מאוד קשה וזה יצר מצב שבאמת בהרבה מדינות בעולם, כולל בישראל, חוקקו חוק ספציפי, נגד ה... חוק... חוק ספציפי נגד הנקודה הזאת. עכשיו, מדובר בתופעה מגדרית. למה מדובר בתופעה מגדרית? כי כמעט כל הנפגעות אלו נשים. זאת אומרת, מה שפורסם בעיתונות הן נשים, הפסקי דין שעסקו בארצות הברית, ואני מדבר כרגע ספציפית על ארצות הברית, פסקי הדין דיברו בעיקר על הפצת תמונה של נשים, גברים זה לא כל כך עניין. Uh, ועוד משהו שכדאי לומר על הנקודה הזאת זה שכשאנחנו uh, אומרים פורנוגרפת נקם למה קוראים, למה קוראים לזה פורנוגרפת נקם מכיוון שדובר על uh, גברים שאנשים נפרדו מהם ופרסמו תמונות כדי לנקום באישה ולכן קראו לזה פורנוגרפת נקם אבל זה ממש לא משקף את כל התופעה כשאנחנו מדברים על פורנוגרפת נקם זה גם נון קונסנזואל פורנוגרפי, זה כולל גם הפצת תמונות עירום ללא קשר לנקמה סתם מבידור מרצון לכסף מסתם כל דבר אחר זה כולל את הכל ועדיין מדובר בתופעה מגדרית רק שקוראים לזה פורנוגרפת נקם רק בשביל שזה יתפוס את האוזן אבל זה לא רק זה עכשיו גם בשנות ה-80, פרסמו, פרסמו תמונות עירום אבל התופעה הייתה הרבה יותר מצומצמת המרחב הווירטואלי הפך את זה להרבה יותר קשה ולהרבה יותר רחב למה הרבה יותר קשה? מכיוון שזה הרבה יותר קל, כן? בלחיצת כפתור אחת אפשר להפיץ את זה לכל העולם זאת אומרת זה מאוד פשוט זה בלתי מוגבל מבחינת המקום וזה בלתי מוגבל מבחינת הזמן וזה דבר מאוד מאוד מרכזי זאת אומרת נפגעות, נפגעות פורנוגרפיית נקם אומרות שהן יוצאות החוצה, הן לא יודעות בכלל מי ראה את זה. זאת אומרת, זה לא רק הפוגע הספציפי של מעשה מגונה נניח, אפילו יש כאלה שטוענים שזה הרבה יותר חמור מפגיעה מינית פיזית, מכיוון שאף אחד לא יודעת מי ראה אותה, מתי זה אי אפשר למחוק את זה, זה נפוץ בכל העולם, זאת אומרת, מדובר פה במשהו מאוד מאוד חמור. הנזקים שנגרמים לקורבנות, וזה עוד משהו מדהים, הנזקים שנגרמים לקורבנות, אנחנו במשפט הפלילי מרבים לדבר על ערכים מוגנים. אז קודם כל, מבחינת הערכים המוגנים שנפגעים במקרה של פורנוגרפיית נקם, אנחנו מדברים על שלושה ערכים מוגנים מרכזיים: אחד, זה האוטונומיה של הנפגעת, שתיים, זה כבוד האדם של הנפגעת, ודבר, שלוש, ודבר שלישי, זה הפרטיות של הנפגעת. אבל מעבר לזה, מחקרים מראים שיש ממש פגיעות פיזיות, רגשיות, בריאותיות, כלפי האנשים הללו. מבחינת האוטונומיה, זה לא רק פגיעה באוטונומיה. יש פה, המחקרים האיכותניים של שנת 2020, המחקרים האיכותניים מראים שיש פה שלילה והשחתה מוחלטת של האוטונומיה ושל הכבוד העצמי שלהם. נשים תיארו את זה למשל כאירוע חיים שמשנה את החיים שלהם מקצה לקצה. נקודה מדהימה, אחת מהנשים תיארה, לא רק אחת, אלא כמה אנשים תיארו, שאחרי הפגיעה הזאת הם ניסו לשנות את המראה שלהם באופן דרמטי, זאת אומרת הם, הם, הם קיצצו את השיער שלהם, הם צבעו את השיער שלהם, מישהו שהייתה רזה ואטלטית ככה היא תיארה את עצמה, היא העלתה את המשקל שלה באופן דרמטי ככה שהיא לא תכיר את עצמה ושאחרים גם כן לא יכירו אותה נקודות נוספות, הן סובלות מנחץ נפשי וחרדה, הן חוות פגיעות מיניות נוספות מכיוון שמי שמפיץ את התמונה מפיץ את זה גם עם פרטים נוספים שלהם אז מתקשרים אליהם ומטרידים אותם ומנסים לתקוף אותם שוב אז זה עוד פגיעות נוספות, היסטריה, חרדה, אנורקסיה, כמובן ניסיונות התאבדות וגם הצלחה בניסיונות ההתאבדות אלו גם כן חלק מה, מהפגיעות של הנשים הללו עכשיו הפגיעות הללו וזה מאוד חשוב גם למה שאני אומר בהמשך הפגיעות הללו לא מתמצות רק בנקודות האלה אלא הן מתרחבות גם להיבטים החברתיים והכלכליים והתעסוקתיים של הנשים הללו באיזה מובן קודם כל הן סוגרות את הבלוג, סוגרות את האימייל, כדי שאף אחד לא, לא, לא יהיה בקשר איתם. נקודה נוספת, הן מפוטרות. זאת אומרת, מעסיקים, בוסים, עושים חיפוש, רואים את התמונה הזאת ומפטרים אותם. ולא רק זה שמפטרים אותם, גם הן לא יכולות להשיג עבודה. זאת אומרת, זה משפיע מאוד על הפן הכלכלי. הן מבודדות לחלוטין, אין להן למי ללכת, גם בפן החברתי באופן כללי וגם בפן המשפחתי. נקודה נוספת ש שעלתה במחקרים שאנחנו ראינו, הן מלבישות את הילדות שלהן באובר אה, לבוש כדי שלא יקרה להם מה ש... כדי שלא יקרה לילדים מה שקרה להם. זאת אומרת, יש פה פגיעה מאוד מאוד אנושה, כן? מאוד מאוד אנושה כלפי הנשים הללו. ומה שמפתיע פה, ואני עובר פה להיבט המשפטי פרופר, שעד שנת 2003 בארצות הברית, אגב, גם בארץ, עד שנת 2003 לא הייתה עבירה פלילית כנגד פורנוגרפיית נקם. זאת אומרת, מי שפרסם אה, סרטון מין או תמונת עירום של אישה, לא, היה, לא הייתה עבירה פלילית שאסרה את הדבר הזה. כן? ספציפית לגבי, היו כל מיני עבירות באופן כללי שחלק מפורנוגרפיית נקם אה, טיפלה בהם, אבל לא בכל הסוגים, כי פורנוגרפיית נקם זה יכול להיות מצב גם שמישהו נכנס למחשב של מישהי ומוציא את התמונה ומפיץ, וגם מצב שבו היא שלחה את התמונה והוא הפיץ אותה למישהו אחר. הנקודה העיקרית בפורנוגרפת נקם זה לא איך השיגו את התמונה, זה הפצת התמונה ללא הסכמה, זאת הנקודה העיקרית. אוקיי? אז בארצות הברית עד שנת 2003 לא היה איסור כזה בכלל. משנת 2003 עד שנת 2013 רק שלוש מדינות הפלילו את התופעה באופן ספציפי. ובאמת היה אה, אה, מחקרים שלמים קבעו למה זה לא צריך להיות מופלל, זה צריך להיות רק בתחום האזרחי, לא בתחום הפלילי. אבל משנת 2013, בגלל שזה הפך להיות ממש מגפה, 46 מדינות, כמעט כל המדינות בארצות הברית הפלילו את התופעה. אבל מה אנחנו רואים, הדר ואני במאמרים שאנחנו כתבנו, כבר כתבנו שלושה מאמרים בתחום, כל אחד מתפתח לכיוון אחר, אנחנו רואים שהחקיקה בארצות הברית היא אקלקטית. וספורדית. באיזה מובן? אנחנו, אם אתם מכירים, יש סרט "50 גוונים של אפור", אז יש 50 גוונים של עבירה של פורנוגרפת נקם. כן? ממש. כל מדינה יש לה את החוק שלה. באיזה מובן? במובן שחלק מהמדינות דרשו כוונה לפגוע ולא רק מודעות לפגיעה. חלק מהמדינות דרשו נזק בפועל ולא, יש עבירות, אני לא יודע אם אתם מודעים לזה, אבל מרבית העבירות במשפט הפלילי הן לא דורשות תוצאה, הן עבירות התנהגות. והרבה מדינות בארצות הברית דרשו כוונה לפגוע ודרשו נזק בפועל. מה קורה במקרים שבהם אין נזק בפועל ואין כוונה לפגוע? אז אין עבירה פלילית, כן? אז אנחנו רואים, ראינו, במרבית המדינות יש שוני עצום בהגדרת העבירה. עוד שוני עצום מאוד מאוד חשוב, שמה, איך הם סיווגו את העבירה. חלק מהמדינות סיווגו את העבירה כפגיעה בפרטיות, זהו. חלק מהעבירות סיווגו את זה כתועבה. חלק מהמדינות סיווגו את זה כהדרדה כללית, לא כהדרדה מינית, כן? וחלק סיווגו את זה כעבירה באופן כללי, לא כמשהו ספציפי. זאת אומרת, האקלטיות והספורדיות הזאת בארצות הברית זה גם בנוגע לגדרי העבירה, מה צריך להוכיח כדי להרשיע, וגם מבחינת הסיווג של העבירה. עכשיו, למה? למה יש אקלקטיות וספורדיות? זה לא סתם. מכיוון שבארצות הברית יש את התיקון הראשון לחוקה, והתיקון הראשון לחוקה אומר שלכל שלביט... ل... בן אדם יש זכות לחופש ביטוי, חופש ביטוי זה זכות חוקתית והבעיה הייתה זה שפרסום תמונה, כן, פרסום תמונה גם ללא הסכמה, גם תמונת תרום זה ביטוי, ביטוי בארצות הברית זה לא רק מישהו שאומר משהו, כן, כל פרסום תמונה בארצות הברית זה ביטוי והבעיה היא שעבירה שאוסרת על פרסום תמונה גם ללא הסכמה זה עבירה שפוגעת בחופש הביטוי וצריך להתמודד עם זה. זאת אומרת, אם יש לנו עבירה שפוגעת בחופש הביטוי, על פניו זו עבירה שצריכה להתבטל מן העולם בארצות הברית. ולכן, כדי להתמודד עם התופעה הזאת ולצמצם את הפגיעה בחופש הביטוי, כי זה לא שבארצות הברית אי אפשר לפגוע בחופש הביטוי, אבל זה צריך להיות מאוד מאוד מצומצם. כדי להתמודד עם התופעה הזאת, באו ואמרו, אוקיי, איך נתמודד עם זה? נוסיף לעבירה כוונה לפגוע. נוסיף לעבירה נזק בפועל. כן? למרות שהפגיעה מתרחשת גם בלי כוונה לפגוע וגם אם מתרחשת גם אם לא הוכח גם אם אי אפשר להוכיח נזק בפועל אוקיי? אבל כדי להתמודד עם הבעיה הזאת כדי להתמודד עם הבעיה של חופש הביטוי הם יצרו, יצרו עבירות מסוגים שונים הטענה העיקרית שלנו במאמר זה ש... החקיקה בארצות הברית, החמישים גוונים האלה של החקיקה, היא נטולה, למה היא ככה? מכיוון שלא הייתה שום חשיבה קונספטואלית, כן? לא הייתה שום חשיבה אנליטית וקונספטואלית כשהם באו לחוקק את החוק הזה, כן? זאת אומרת, הם באו ואמרו, אוקיי, יש לנו בעיה בחופש ביטוי, בואו נפתור את הבעיה הספציפית הזאת. בואו נפתור את הבעיה הטקטית הזאת. אנחנו באים ואומרים, לא, החשיבה צריכה להיות חשיבה קונספטואלית, אסטרטגית. קודם כל נבין מהי סוג הפגיעה, ואחרי זה נבין איך אנחנו מתמודדים עם חופש הביטוי. והטענה שלנו הייתה זה שהעבירה, עוד כמה זמן יש לי? דקה. אוקיי, אני אגזול עוד, עוד שתי דקות. הטענה שלנו הייתה זה שהעבירה של פורנוגרפיית נקם זה לא פגיעה בפרטיות, זה פגיעה מינית פרופר. כן, מכיוון שהנזק שנגרם לקורבנות הוא כמו הנזק שנגרם לקורבנות מין, יש פגיעה באוטונומיה ויש פגיעה בפרטיות ויש פגיעה בכבוד האדם, גם הנזקים להם, שנגרמים להם אלו נזקים שנגרמים לעבירות מין, לנפגעי עבירות מין. והטענה שלנו, אחרי שאנחנו אומרים שזו עבירת מין לכל דבר ועניין, אנחנו מראים שגם הרציונלים של חופש הביטוי הם לא רלוונטיים, אני אומר את זה ממש ממש בקצרה. למה יש לנו חופש ביטוי? יש שלושה רציונלים, אבל נדבר שני רציונלים עיקריים. למה יש לנו חופש ביטוי? רציונל אחד זה הרציונל הדמוקרטי. הוא אומר כזה דבר: כדי שיהיה לנו משטר דמוקרטי, יש לנו חובה שיהיה לנו חופש ביטוי. העם הוא הריבון, וכדי שהוא יוכל לומר את הדברים שלו, כדי שהוא יוכל לבקר את השלטון, כדי שהוא יוכל להעביר את מה שהוא רוצה כלפי השלטון, הוא חייב להתבטא. הטענה הזאת אומרת שחופש הביטוי זה לא החופש לומר לדבר אחד עם השני בבית קפה, זה לא רלוונטי, זה לא חלק מחופש הביטוי, זאת נקודה מאוד מעניינת, כן? חופש הביטוי הוא לא לומר דברים פרטיים אחד על השני, חופש הביטוי לפי הרציונל הדמוקרטי זה חופש שמדבר על דברים חוקיים, דברים של, של שיח ציבורי, זה החופש הביטוי, דברים פרטיים לא רלוונטיים לחופש הביטוי. הטענה שלנו היא, מעבר לזה שפורנוגרפיית נקם זה משהו פרטי, הטענה שלנו היא כזו: המשטר הדמוקרטי נועד בשביל האוטונומיה של האדם. זה התכלית המרכזי של המשפט, המשטר הדמוקרטי. כל משטר דמוקרטי נועד לקדם את האוטונומיה של האדם. אבל אם פורנוגרפיית נקם היא ממוטטת את האוטונומיה של האדם, אז כל הרציונל הדמוקרטי הוא לא רלוונטי. כן? אם הדמוקרטיה נועדה לקדם את האוטונומיה של האדם ופורנוגרפיית נקם, היא לא רק פוגעת באוטונומיה שלה, היא שוללת את האוטונומיה, היא גורמת להשחתת האוטונומיה, אז אי אפשר לטעון שהרציונל הדמוקרטי הוא רלוונטי לפה. זאת נקודה אחת. רציונל שני ומאוד מרכזי היום בארצות הברית בנוגע ל ל לחופש הביטוי, זה רציונל האוטונומיה. למה יש לנו חופש ביטוי? לא כדי לקדם את הדמוקרטיה. אלא כדי שהבן אדם יוכל לממש את עצמו. המימוש העצמי המרכזי זה היכולת של בן אדם לבטא את עצמו. באמצעות הביטוי הוא מממש את עצמו. הטענה שלנו בהקשר הזה, שגם בנוגע לרציונל האוטונומיה, פורנוגרפיית נקם היא לא רלוונטית. מכיוון שאם כל התכלית של חופש הביטוי היא לקדם את האוטונומיה של האזרח, בפורנוגרפיית נקם אתה ממוטט את האוטונומיה של האזרח. ולכן גם הרציונל של האוטונומיה, ברור. כן? פשיטה שהוא לא רלוונטי במקרה הזה. אז הטענה שלנו במאמר, שמכיוון שהרציונלים של חופש הביטוי מתערערים בנוגע לפורנוגרפיית נקם, אז העבירה, אני לא, אני לא אפתח את זה פה, אז העבירה לא צריכה להיות מצומצמת, כן? כי חופש הביטוי במקרה הזה הוא לא רלוונטי, אלא היא דווקא צריכה להיות רחבה. משהו שמאוד מתקרב למה שקורה בארץ. Ee, המאמר הבא שלנו זה, זה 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 אנחנו רוצים לחזור לארץ ולהראות בעצם הדר ואני שתי פרדיגמות של חופש הביטוי בהקשר של פורנוגרפיית נקם ולהראות בעצם את ההבדלים בין מה שקורה בארץ לבין מה שקורה ב, ב בארצות הברית מבחינה אנליטית ומבחינה פילוסופית. זהו. תודה רבה.